כשאמרתי לו למה אתה אומר ששאלה נוססת על סביב התוצאה, אז הוא הביא לי דוגמה מהשאלה למה. אבל למה זה סביב התוצאה? ישר אמרתי לו בוא נשאל שאלות אחרות, מה? האם? האם גם בשאלות כאלה? אגב, איך עושים על סביב התוצאה? אין, תסביר רק. לדוגמה, האם? כן. זה בהנחה שיש אפשרות? אבל זה קשור לסביב התוצאה. שאתה שואל האם? האם יש פה פיר? איפה פה הסביב התוצאה? נגיד דוגמה, למה יש פה בקבור כדי שיוכלו לשתות? סיבה, תוצאה. למה הוא רצה? כי משהו. סיבה, תוצאה. אבל כשאתה שואל, נגיד, האם יש פה משהו, איפה הסיבה בתוצאה? או שיש או שאין, מה קשור לסיבה בתוצאה? אני חושב שזה בתוצאה, אני מנסה לסדר לי את בראש. כן, סדר את זה בראש, כי אתה אמרת, שאלה קשור לסיבה בתוצאה. לא, זה קשור, כי אם אין שום דבר שמניע את הדבר, אז למה שתהיה לי שאלה? מה? האם יש פה, האם יש פה פיל? האם יש פה משהו פיל? כן. מה זה קשור לסיבה בתוצאה? או שיש או שאין. שאמרת לך בוא נבדוק, אתה אמרת לי, כי אתה אמרת לי להגיד למה. אבל למה זה שאלה סיבתית. השאלה למה, היא נשאלת לסיבה תוצאה. נכון, זה פשוט, זה פשוט. אבל אם נגיד אני אשאל אותך, האם יש סיבה לכל דבר? השאלה הזאת מבוססת על הסיבתיות? שאני אשאל אותך, האם כל הקרי זה מבוסס על סיבתיות? כן. כן, מה, איך? יש לך בראש, יש לך בראש. שאני שואל, האם לכל... האם לכל תוצאה יש סיבה? אני אשאל אותך שאלה. האם השאלה הזאת, האם השאלה הזאת מניחה בתוכה שיש סיבה בתוצאה? עוד פעם, אני אגיד לא כן, אני אגיד לך משהו. השאלה היא כזאת, השאלה היא כזאת, האם אפשר לשאול שאלה? לא, בסדר, אז זה לא קשור לשאלה. אתה יכול להגיד כל דבר שאתה עושה סיבה בתוצאה, אני אשאל למה אתה שואל, למה אתה עושה, למה אתה הולך. זה לא קשור לשאלה, אבל... אוקיי, תמשיך. לא, זה כבר שאלה אחרת, או כאילו? הוא אמר שכשהמוח שואל שאלה, זה מבוסס על סיבתיות. ואני שואל אותו, האם באמת אי אפשר לשאול שאלה? מי שתניח שיש... לא, אני שואל, אני שואל, זה לא מבוסס על סיבה ותוצאה. תן לי להגיד מה אני רוצה. לא, אבל למה בן אדם שואל שאלה? בגלל סיבה מסוימת. אבל זה לא קשור לשאלה, זה קשור לכל פעולה. זה כמו אפשר להגיד, שום דבר לא עושים בלי שתהיה סיבה. ומי אמר שזה נכון, אולי זה אקראי, אולי זה בלי סיבה, אולי אין סיבה בסוף. אבל זה נושא אחר, הוא אמר שעצם המבנה שבשכל, כדי שהשכל יבין את השאלה, לשם כך הוא צריך להניח שיש מנגנון סיבתיות. זאת אומרת, אם המוח לא היה לו את התפיסה שאומרת שיש סיבה בתוצאה, הוא לא יכול להבין שאלות. לדוגמה, אם נגיד תשאל מישהו, למה הלכת? כדי להבין את השאלה הזאת צריך להניח שיש סיבה ללמה הלכת כדי להבין. אבל אני שואל אותו, יכולה להיות שאלה שבה אנחנו נשאל האם הלכת ולא צריך להבין פה שיש סיבה ותוצאה. זה מתחבר לי למה שאתה כמו דיבר, זה חלקי מתחבר לי. סבבה, אז הבנתי, אז אוקיי, הבנתי. מה שאלו? אני צריך לבדוק את זה יותר כזה. לא, אני צריך לבדוק את זה. מה לבדוק? אתה אומר, אני הבנתי, אתה אומר שיהיה סיבה תוצאה, יהיה סיבה, עכשיו אתה שואל אותי על אם יש או אין, אתה לקחת לייר אחד אחורה, ויש שאלות גם על הלייר יותר אחורה. נכון, לדוגמה, אם אתה תשאל האם לכל דבר יש סיבה, פה אתה לא מניח בכך שיש סיבתיות. עכשיו הבנתי יותר את הסיפור, אני מתחבר גם עם איזה שיחה. כשאני אומר שמה שאמרתי עכשיו זה נכון. יכול להיות. אתה יודע שזה גם בסדר. אתה יודע שאתם שאומרים, האם, יש בזה כבר סיבה ותוצאה. מה התוצאה? השאלה, מה מגדירים סיבה ומה מגדירים תוצאה? כשאתה שואל, נגיד, האם יש פה פיל? יש את מה שמחייב את זה, אני מתכוון. מה? אתה מתכוון על יש סיבה, סיבה על הקליפה. אז כל השאלה, מה מגדירים סיבה ומה מגדירים תוצאה. נכון. מה? לא, יש סיבה, כשאתה שואל מה סיבה, לדוגמה, אתה שואל למה הוא הולך פה ופה, אז אתה אומר כיכר בעיה.
תראה, בפשט, כששומעים סיבה... מה מאפשר את כל העסק הזה? בפשט, כן, ציר זמן, אבל אם אני שואל על רגע אחד, יפה, סיבה בתוצאה זה ציר זמן, אבל אם אני שואל על רגע אחד, האם יש פה פיל, זה בלי ציר זמן, זה על רגע אחד. נכון. אבל גם פה, אם אתה תסתכל על המהות של מה זה סיבה ומה זה תוצאה, אתה תראה שבכל שאלה יש הנחה שיש סיבה ותוצאה. לא הבנתי. אם אתה תבדוק מה המהות של סיבה ותוצאה, אתה תראה שבכל שאלה יש הנחה של סיבה ותוצאה. עוד פעם, אם אתה הולך על הצורה של סיבה ותוצאה, אז לא בכל דבר יש סיבה ותוצאה, לא בכל שאלה יש סיבתיות. אבל אם לדוגמה אתה שואל על רגע אחד, על רגע אחד אין בו אפשרות של סיבתיות. אבל אם אני שואל איפה נמצא, עד איפה יש משהו, זה גם, זה שאלה של רגעים בודדים, או איך קוראים לו, או מה הצבע שלו. זה לא קשור לסיבתיות. אבל אם אתה תבדוק מה המהות של סיבה ותוצאה, מה זה סיבה ותוצאה, אז אתה יכול להגיד שאפילו שאתה שואל מישהו מה זה סיבה ותוצאה. אבל זה רק מצד המהות של מה שזה סיבה ותוצאה. זאת אומרת, תהיה סיבה ותוצאה, וסיבה ותוצאה זה צורה של משהו אחר. אוקיי. אם אתה תבין סיבה ותוצאה, צורה של מה זה, אז אתה תראה שהמהות של סיבה ותוצאה, שבסופו של דבר, זה המהות הראשונה, נמצאת גם בכל שאלה. הבנתי. אבל סיבה ותוצאה כשעצמו לא בהכרח נמצאת בכל שאלה. יש שני מודים של שאלה. כשאתה שואל למה, אפשר לשאול את זה, למה בצורה של הסיבה ותוצאה, ויש למה, מה המהות של הדבר. זה לא נתקוע בעיה. כאילו, כשאתה אומר למה, יכול להתכוון בכוונה שלך, מה המהות, מה מאפשר את כל זה, שזה גם סוג של שאלה של... מי אמר שמשהו מאפשר את זה? זה עדיין לא מהמהות. מה מאפשר את זה? זה לא מהמהות, זה מה המשורים של זה. אבל יש פה כן הנחה מסוימת, ואם אתה שואל שאלה ולא משנה אותך, שואל אותך, אתה מניח שאם אתה תדע את התשובה, אז יהיה משהו. וזה ההנחה, זה כבר סיבה ותוצאה. אתה יכול להגיד שכל פעולה, אבל שאתה עושה את זה, אתה מניח שיצא מזה משהו. אבל בלי פעולה, גם כשאתה שואל האם או... זה לא פעולה, זה לא פעולה. בלי שום קשר לפעולה. אבל זה פעולה, לשאול זה פעולה. אבל זה כבר לא, אבל הוא דיבר האם המוח יכול להבין שאלה בלי להבין סיבה ותוצאה. זה נושא השיחה, לא למה אתה שואל שאלות, האם המוח מסוגל להבין שאלה בלי שיש לו את המנגנון של סיבה ותוצאה. שווים גם, מה? למה מצד המהות של הסיבה ותוצאה? עכשיו מי שיש לו שכל מבין שכששואלים שאלה האם המוח יכול להבין שאלה בלי להבין שיש סיבה ותוצאה, בלי המנגנון הזה שיש סיבה ותוצאה, בלי להבין את המנגנון של סיבתיות. אוקיי. מי שיש לו שכל מבין שמחויב שהתשובה תהיה גם שכן וגם שלא. כל שאלה, למה? למה? כי אם אתה תלך, כי יש לנו, יש סיבה ותוצאה, יש לנו אין סיבה ותוצאה. עכשיו, עכשיו, אם אנחנו רואים שיש, אם אנחנו רואים יש סיבה ותוצאה, איפה שלא אין סיבה ותוצאה, זאת אומרת שהסיבה ותוצאה הוא לא המחויב הראשון. אם הוא לא המחויב הראשון, זה אומר שיש, שאפשר להתקיים בבלעדיו. זה גם כל בהגדרה שלו. אוקיי. אפשר להגיד, כי, תבין, כי יש, תבין, אם אנחנו רואים יש סיבה ותוצאה, אין סיבה ותוצאה, זאת אומרת שיש לנו שאלה לפני היש או אין סיבה ותוצאה. יש סיבה ותוצאה, אין סיבה ותוצאה, יש או אין סיבה ותוצאה, יפה, אז שאלתי שאלה לפני היש או אין. אם אתה אומר לי יש סיבה ותוצאה, נגיד דוגמה, אנחנו לוקחים מחשב, אנחנו שואלים שאלה, האם אפשר לגרום למחשב להבין שאלות בלי שאלות, בלי שהכפתור של יש סיבה ותוצאה, נגיד מה ההפך של סיבה ותוצאה, אין סיבה ותוצאה. עכשיו בוא נניח נגיד שבתוך המחשב של גוגל מגדירים הכפתור שאומר יש סיבה ותוצאה הוא באוף, מבחינתו של גוגל אין סיבה ותוצאה, האם המחשב של גוגל עדיין המשיך להבין שאלות? אז איך אנחנו יודעים? אז אם אנחנו אומרים יכול להיות שכן יכול להיות שלא, אבל האם כדי להבין שאלה מחויב שלפני כן הכפתור של יש סיבה ותוצאה ידלק? מאוד פשוט. אם אתה אומר יש סיבה ותוצאה, אין סיבה ותוצאה, זאת אומרת שיש לי שאלה לפני, אז אני יכול לשאול אותך, האם יש סיבה ותוצאה או האם אין סיבה ותוצאה?
אז הוא מנה זה אומר שיש לי שאלה לפני העשייה בתוצאה. אוקיי. לכן בהיגיון, קודם כל מחויב שתהיה שאלה של האם יש או אין לפני העשייה בתוצאה. מצד שני, גם מחויב שאי אפשר לשאול שאלה בלי שנכליל בתוכת עשייה בתוצאה. למה? כי סיבה ותוצאה באה ממהות מסוימת שבסוף זה מחויב. ובלי המחויב הזה לא יכול להיות כלום. לכן ברמה המהותית של הסיבה ותוצאה לא יכולה להיות שאלה שנשאלת בלעדיה, אבל בו זמנית גם כן לא יכולה להיות שאלה שנשאלת בלי להניח שאין סיבה ותוצאה. בדיוק מה שרציתי לשאול אותך. העיקר של המהות שאנחנו אומרים, כן, תראה, חייב שהמחשב יבין שיש סיבה ותוצאה, כי הרי ברמה, כי הרי הסיבה ותוצאה במהות זה המחויב, ודרך המחויב אפשר לשאול שאלות, אז גם דרך אין סיבה ותוצאה. אז זאת אומרת שהמחשב תמיד מניח שתי הדחות. כל מה שקיים בעולם הוא מבוסס על מהות אחת, שממנה יוצא לנו יש סיבה ותוצאה, יוצא אין סיבה ותוצאה. זאת אומרת שהיש והאין סיבה ותוצאה נמצא בכל הדברים. זאת אומרת שכל דבר בעולם קיים בזכות היש סיבה ותוצאה, ובזכות אין סיבה ותוצאה. זה מה שמשנה להליך. ואין אפילו, ואם לא יהיה סיבה ותוצאה, או יהיה סיבה, אם יהיה רק סיבה ותוצאה, או רק אין סיבה ותוצאה, העולם לא יכול להיות קיים. למה? כי בדפינישן העולם קיים לפי מהות אחת, והמהות האחת כוללת בתוכה את היש ואין סיבה ותוצאה, ולכן לא יכול להיות שמשהו יהיה קיים בלי יש ואין סיבה ותוצאה. זה כאילו אתה הולך לעבוד הפכים כאן במה שאתה אומר? מה הבנת? הבנתי שיש סיבה ותוצאה, לא יכול, אם יש, רק יש סיבה ותוצאה, אז אין לך את הנגטיב שלו, את הכל פה שלו זה כלום. ואם יש לך אין סיבה ותוצאה, אז גם כן אין כלום. עכשיו אתה צריך את ההפך שלו, מה שאתה אומר זה נכון, אבל אמרתי משהו אחר. כל הדברים באים במהות אחת. זה הגיוני. אמרת שיש מהות אחת שממנו יוצא יש סיבה. כל הדברים באים במהות אחת, זה הגיוני. זה הגיוני. הכל בסוף זה מהות אחת. מהות של כלום. תקיף את הכל בעיגול. קח את הכל, תקיף אותו בעיגול, מהות אחת. בסדר? לא אכפת לי איך קוראים לזה, על עיגול, שקח עכשיו. המהות הזאת, בהגדרה שלה, היא כוללת, היא כוללת את היש סיבה ותוצאה ואת האין סיבה ותוצאה. עכשיו, המהות הזאת נמצאת בכל דבר. לכן אי אפשר להגיד שיש משהו שקיומו תלוי בכך שרק יש או שרק אין סיבה ותוצאה, כי זה לא יכול להיות, בהגדרה זה לא יכול להיות. לא בגלל שבסוף הכל יהיה כלום, לא בגלל זה. לא, ברגע שאתה אומר רק יש או רק אין, אז זה לא... הנה, עוד פעם אתה מושך את זה לשם, אני אומר לך לא בגלל זה, בגלל סיבה אחרת. ככה אני מבין את זה. אני מבין שאתה ככה מבין את זה, אני מסביר לך שיש עוד דבר יותר עמוקה. בלי המהות שלהם? אם אני מוכיח לך שיש מהות אחת, ואני מוכיח לך שהמהות הזאת כוללת בתוכה את היש ואין סיבה תוצאה, ואני מוכיח לך ששום דבר לא יכול בלי מהות, ולא הוכחתי לך שלא יכול להיות דבר שהוא מבוסס על רק יש או על רק אין. מצד ההגדרה, לא בגלל עכשיו שתגיד לי כן, כי אין לו את היחסי שלו, לא מצד זה, מצד ההגדרה. לא, אבל בשום קשר, כאילו המהות... יש דבר שקוראים לו סיבה ותוצאה. ויש לו הפך שקוראים לו... אין סיבה ותוצאה. ולשניהם יש מהות אחת. והמהות הזאת מחייבת את התוצאה. לא, רגע, יש מהות אחת. היום המהות עצמה... רגע אחד, יש מהות אחת. עכשיו, כל מה שקיים בעולם עשוי מהמהות הזאת. ולכן לא יכול להיות שום דבר בעולם שאין בו את היש ואין סיבה ותוצאה. יכול להיות שיש דברים שמתבטא יותר, היש או האין, אבל לא יכול להיות משהו שאין בו גם יש וגם אין. כשאני עשיתי לדבר את השכל, וכשעשיתי את השיחה, אז בוא ניתן דוגמה. בוא ניתן דוגמה. בן אדם רעב הולך לאכול, נכון? הוא מניח שיש סיבה ותוצאה או שאין סיבה ותוצאה? למה? הוא מניח שאם הוא אוכל, אז הוא יסבל. נכון? עכשיו בוא נגיד הפוך. למה אם הוא היה חושב שאין סיבה ותוצאה, הוא לא הולך לאכול. למה הוא הולך לאכול רק בגלל שהוא חושב שאין סיבה ותוצאה? אם באמת היית חושב שיש סיבה ותוצאה, לא היית הולך לאכול. למה? אתה קשור. דוגמה, ההפך של סיבה ותוצאה זה אקראי, נכון? נניח. כשאתה הולך לאכול, אתה פועל מתוך מקום שאתה חושב שהכל אקראי או שהכל סיבתי? שהכל סיבתי. יפה, אני אומר לך שזה לא נכון. אם היית חושב שהכל סיבתי, לא היית מסוגל לחשוב על האופציה שאתה הולך לאכול. כדי ללכת לאכול, אתה צריך לחשוב שהחיים פה הם אקראיים.
אם אתה תחשוב שזה רק אקראי, אתה גם אתה הולך לאכול. אבל אל תאמין לי, אל תאמין לי כי ככה זה, תנסה להבין את ההיגיון. אם הכל אקראי, לא תלך לאכול, ואם הכל סיבתי, גם אתה הולך לאכול. נכון. למה נכון? למה אם הכל אקראי לא תלך לאכול? הכל אקראי, כאילו, אז... יש בשביל מה לאכול? לא, אני לא יודע, אני גם לא בטוח לזה. אוקיי, אוקיי. אם הכל אקראי, למה לא ללכת לאכול? הסיבתי, אולי אני לא אכל... אם אני מכניס לך למוח, הכל אקראי, אתה הולך לאכול? הרובוט שלך הולך לאכול? לא. אתה יודע סיכנו. לא, למה שאני לא... אוקיי, אוקיי. לא, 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 אני לא בטוח. אני לא בטוח מה אני אעשה. אני אעשה מה שאני אעשה, בגלל... לפי מה תעשה? אבל זה התשובה שלו. באופן אקראי, לא כבאופן אקראי, לאכול, תלך, איך אתה חושב? אם באופן אקראי. כולה באופן אקראי, אבל האם אתה תרצה עדיין ללכת לאכול? באופן סיבתי? אתה כנסת סיבתי. נשאר, נשאר. אבל הכל באופן אקראי, אז מה השאלה? יפה, התשובה, התשובה, לא, נכון? אני לא יודע, אבל אני אלך, אבל... אבל לא באופן סיבתי, נכון? התשובה אני לא יודע. עכשיו אני אומר לך שגם אם תחשוב שהכל סיבתי, גם אתה תלך לאכול. אם תחשוב שלכל דבר יש סיבה, לא תלך לאכול. למה? תחשוב. אם בן אדם יחשוב, אם אני אכניס לך למוח, יש סיבה לכל דבר, ואני אוריד לך את האופציה שיש דברים אקראיים, ולא תוכלי לחשוב על אקראיות, רק על סיבתיות, לא תלכי לאכול. אז למה זה לא תוכלי, זה שם שום דבר בכלל? מה? לא בגלל זה. אין היגיון ללכת לאכול עם הכל, אין היגיון לרצות ללכת לאכול עם הכל אקראי, נכון? לא, אז לא יודעים למה. כי לרצות זה כי אתה חושב שמה שאתה עושה ישנה את המציאות. אבל למה שמה שאתה עושה ישנה את המציאות? זה לא קשור למה שאתה עושה. זה אקראי, לא? אני אומר שגם לסיבתי אין היגיון ללכת לשנות המציאות. אוקיי. סיבתי... אם הכל סיבתי, אם היית חושב שלכל דבר יש סיבה, גם לא היית עושה שום דבר. הכל מצרח. אבל להסביר? למה? אה? רגע, יש... תחשוב קצת, תזיע, אני אעבור אותך מזיע. אני הולך להעיף עכשיו, אבל לא יודע. מה? במקום אני יכול להגיד לחפש סיבה של הרעב, וכולי, וכולי, מה יש לך? אז זה תזיע, וזה כולי, מה זה? לדוגמה. לא, אבל אוקיי, אוקיי, בוא תפתח את זה. אם לכל דבר יש סיבה, נו מה, אף אחד לא מבין. כל מוכרח. אם לכל דבר יש סיבה, אז איך אתה יכול להעלות את דעתך, שאחרי שתוכל לא תהיה רעב? הרי יש סיבה להעלות רעב, נכון? אם לכל דבר יש סיבה, אז אתה צריך להיות רעב. אז כל דבר הופך להיות מחויב. אם הכל אפשרי ואין קשר בין המקרים, אם הכל אקראי זה אומר שהכל אפשרי. כל דבר הוא רק אפשרי ולא מחויב. אני לא יודע איך אתה יכול לדמיין את המצב הזה. כי המצב הזה אני לא צריך לדמיין. אתה לא הבנת כנראה מה הכוונת, מה לא הבנת בבסיס. שלהגיד הכל מחויב ולהגיד הכל אפשרי זה אותו דבר. אני הבנתי. לא, אתה הבא עם הדקה, זה אמונה כזאת. לא, להבין, להבין, כן, אבל אם אני אומר שהכל, שאין שום סיבה ותוצאה, זה בעצם אמרתי שכל דבר מחויב. אני לא מבין מה זה אומר, אבל זה מה שאני עושה, אני לא מצליח להבין מה אתה אומר. אני מסביר לך שלהגיד, אני מסביר שלהגיד... אתה אומר לי את הרק, אני מקבל... אני מסביר שלהגיד, אם אני חושב שהכל אקראי אני לא הולך לאכול, ואם אני חושב שהכל סיבתי אני אלך לאכול, זה קשקוש. כי אם קצת אתה תבין, רגע, מה זה הכל אקראי, מה זה הכל סיבתי, זה אותו דבר בדיוק. להגיד הכל אקראי ולהגיד הכל סיבתי זה להגיד את אותו דבר. מה זה אבל? הכל אקראי זה אומר שכל דבר קורה בפני עצמו, והכל סיבתי זה אומר שכל דבר... אני רוצה לחשוב דבר כזה. אוקיי. זה נראה כאילו שהכל עובד על סיבה. כאילו שכל דבר יש סיבה, אבל אם לכל דבר יש סיבה, זאת אומרת שיש סיבה למה את רעבה. כשאת אומרת... נגיד שאת רעבה, יש סיבה למה את רעבה, נכון? עכשיו אם את אומרת אני אלך לאכול ואני לא אהיה רעבה, אז את כאילו אומרת אני יכולה לשנות משהו. איך את יכולה לשנות? יש סיבה. את אמורה להיות עכשיו... את אמורה להיות רעבה. זאת אומרת, לא, אני לא אמורה להיות רעבה, אני יכולה גם לא להיות רעבה. זאת אומרת, את חושבת שזה חצי אקראי שאת רעבה, או סביעה. אתה לוקח, זה לא ממוחלט. עצם זה שאתה חושב שיש אפשרות של לשנות את המציאות, זה אומר שאתה חושב שלא הכל סיבתי. הייתי אומר שאת יכולה לעלות בדעתך שהבקבוק הזה יעמוד פה. את יכולה לדמיין שהבקבוק הזה יהיה פה, דוגמה, במקום פה, פה. זה אומר שאת חושבת שלא הכל סיבתי. אם כל דבר יש לו סיבה, אז איך אפשר לשנות את המציאות? זאת אומרת, לא, אפשר, זה אקראי, נשים אותו פה. אני לא רוצה לדמיין את המצב הזה. לא, תסביר לי. למה לא רוצה לדמיין את המצב הזה? אתה אומר לי, זה סיבה, מאיפה יש שם שאלה בכלל במצב כזה? הנה, פה אתה בורח. למה אני בורח?
בוא נתעסק בדברים יותר פשוטים. לא, יש לי שאלה. אני לא מבין. גם לך אני לא מבין. אז כולם חשוב בעצם. זה פה, כדי לחשוב שזה יכול להיות פה, המוח צריך לחשוב שיש המנגנון של המציאות הוא אקראי. אם המוח היה חושב שהכל סיבתי... הוא לא חושב את זה באופן מודע. באופן מודע אתה תמיד חושב שני דברים. אתה חושב שיש סיבה ואתה חושב שאין סיבה. תמיד. לפני כל פעולה אתה מניח שתי הנחות. אחד, שאם תעשה את הפעולה הזאת כנראה שיקרה ככה. שתיים, שאפשר לשנות את המציאות הקיימת. אני חושבת שיקרה משהו, אבל בדרך כלל אני יודעת שאני חושבת על הסיבה, אני לא חושבת על האקראי בדרך כלל. זה דברים שאני לא במודע. כשאת חושבת לאכול, את בטוחה שתהיה סיבה? כן. בטוחה ב-100%? כן. אם אני, יש לי אוכל, כן. אולי תאכלי ופתאום לא תהיה סיבה. למה לא חושבת על זה? יכול להיות, אבל לא חושבת. בסדר, בתת מודע, יכול להיות ש... אבל זה משהו אחר לגמרי, כי כאילו זה... אחר לגמרי, אבל יכול להיות שבתת מודע שיש לך דור ששאולה נראה יסדה, יפה, אז את לא בטוחה שזה יעזור. אבל אם הייתי יודעת במודע, שאני הולכת לאכול ואני לא יסדה, לא בטוח שהייתי אוכלת. כן. זאת אומרת, כאילו, מבחינתי זה... אבל אי אפשר להיות בטוח בשום דבר בכלל. לכן, בסופו של דבר, כל פעולה שאתה עושה, אתה גם מניח שבאופן אקראי אולי זה יתפוס, ואתה אומר, לא, אבל יש סיבה, מה הסיבה, ואם יהיה הפוך? הרי יכול להיות מצב שיום אחד, בגלל שתאכלי, תהיה יותר רעב. מאחר ששום דבר לא מחויב, ואתה לא יכול להיות בטוח ב-100% מה תהיה התוצאה של מה שאתה עושה, לכן, כדי לעשות פעולה, אתה צריך להניח שתי הלכות. אחד, שבאופן אקראי... כמו שאמרת לי, רק אין סיבה. אם אני לוקח את זה בלעד... אתה לא יכול להיות בטוח ב-100% שהסיבה תוביל לתוצאה. ולכן, כשאתה עושה פעולה, אתה צריך להניח שתי הנחות. אחד, אתה מניח שבאופן אקראי אולי זה יתפוס, כי אני לא מחויב שזה יתפוס. ושתיים, למה אתה עושה דווקא את הפעולה הזאת? כי אתה חושב שבאופן סיבתי זה אמור לתפוס יותר. אבל אם אתה תהיה ערני לגמרי, תגיד רגע, אבל גם הפעולה הזאת, ברמה הלוגית, יכול להיות שהיא תוביל למסקנה הפוכה בכלל. אני חושב שאלה שם. כן. אני חושב שאלה שם. כן. אני לא מבין. אם נגיד, שתי הצדדים, לא צריך לאכול, אז איפה הוא אוכל בכלל? איפה בא הסיבה? כי אתה בוא זמנית, אני אסביר לך. אם היית מספיק חכם, והיית חושב עד הסוף שיש סיבה, או חושב עד הסוף שאין סיבה, באמת, לא היית הולך לאכול. היית חושב את אותו דבר במקרה, ולא היית הולך לאכול. אבל אתה לא מספיק חכם. סתם בוא נעשה את זה פה. אם לא היית חכם, והיית חושב שיש סיבה, או שאין סיבה, לא היית הולך לאכול. ובגלל שאתה כל כך חכם, אתה חושב שתי מחשבות הפוכות בו זמנית, ואז שתי מחשבות הפוכות בו זמנית, אתה יודע, זה כבר הכל יכול להיות. כאילו, אתה חושב שיש סיבה, ואז זה לא מסתדר לך, אתה אומר, לא, אין סיבה. אין סיבה, לא, יש סיבה. אתה בו זמנית חושב שתי מחשבות הפוכות, וזה מה שנותן לך, אפשרות ללכת לאכול, בגלל שאתה כל כך חכם, אתה יכול לחשוב שתי מחשבות הפוכות בו זמנית. אז זה בדיוק מה שבאת. אז זה יהיה רק בתחוכות? כן. כי אז כשאתה לוקח שני הפכים, מחבר אותם, זה כאילו מוריד את שתיהם. כדי ללכת לאכול, אתה צריך להניח שתי הנחות שיש סיבה ושאין סיבה. כדי לעשות פעולה, אתה צריך להניח שתי הנחות שיש סיבה ושאין סיבה. מה שאני לא מבין, איך עם שתי הסיבות, התוצאה יצריות... אבל אם זה לא הייתי עושה, אם זה לא הייתי עושה, יהיה נכון, אבל זה יכול להיות. הנה, זה יכול להיות. זה לא הגיוני. לך, כרגע. לא, בשכל. זה לא נכון. זה לא נכון. להגיד שזה לא הגיוני בשכל, זה לא נכון. לא, אז אתה יודע עכשיו. זה כמו להגיד מינוס כפול מינוס זה פלוס. איך זה יכול להיות? זה מינוס כפול מינוס זה פלוס. אתה לא יודע. אתה זוכר. עכשיו אתה יודע. מינוס. מינוס מינוס זה פלוס. למרות שזה אפשר להגיד, לא, זה לא דומה אבל. זה לא דומה אבל. הוא שואל שאלה עקרונית. הוא אומר, אם אנחנו אומרים שכשהמוח חושב שיש סיבה הוא לא הולך לאכול, ושהוא חושב שאין סיבה הוא לא הולך לאכול, אז איך בסוף הוא הולך לאכול? אבל אם שאלה מה הוא חשב, הוא היה אמור לא ללכת לאכול, נכון? נכון, אבל זו שאלה עקרונית. אם רק יש
אז לא יהיה כלום. אם רק אין, לא יהיה כלום. אז איך בסוף יש משהו? הרי במהות, רק יש, רק אין. בסדר, בסדר, זה השאלות הידועות. של איך יש צמצום, איך נהיה צמצום, איך נהיה קונפליקט, איך נהיה הפרדה. איך ממחויב, נהיה ההפך שלו. איך לקחת דבר אחד? המציאות זה דבר אחד שאין הבדל בין שניהם. אתה מפצל אותו לשתיים, ובקצה עדיין אתה כאילו אין הבדל בין שניהם. ואז אתה מערבב אותה, ואז נוצר הבדל בין שניהם. אבל איך יכול להיות? אתה לוקח אין הבדל בין שניהם, מפרק אותו, יש שניהם, מערבב אותה מחדש, ועכשיו יש הבדל בין שניהם. אבל לפי הגיון כרגע, אני מבין שאני לא מבין כרגע. אתה צריך לנסות, בסדר, אתה תתבונן יותר מה זה סיבה, מה זה אקראי, מה זה אומר סיבתי, מה המשמעות של זה. האם זה יעזור לך? באופן סיבתי כן, באופן אקראי אולי. כי תשימו לב שמה שדיברנו עכשיו, זה קשור למה שאני מסביר כל הזמן, אני מסביר כל הזמן. במי תגיד אם תצליח או לא, מבית מסוים בסיבתי, מבית מסוים זה אקראי. זה בדיוק מה שאנחנו תמיד מדברים, זה לא, כאילו, זה אותו נושא, זה משהו שאתה הולך לאורך כל הדרך. אז כדי להבין משהו, אתה גם צריך לא להבין משהו. הנושא הזה נכון, הנושא הזה של סיבתי ואקראי, מה שדיברתי עכשיו, הוא קשור להרבה תחומים. אתה נגיד רוצה לצאת מחרדה, ומי זה תלוי? מבית מסוים בסיבתי, אם תעשה תצליח, מבית שני, אבל מי יגרום אם תעשה תצליח? אז אפשר להגיד, זה אפשרי. אז מבית מסוים זה אקראי, מבית מסוים זה אפשרי. וגם וגם. אבל יש פה הנחה שצריך לקרות משהו לפני, שיגרם משהו. תראה, יש הגדרה שאומרת שאם אין לך רצון, אין לך חרדה. עכשיו, השאלה היא איך מגיעים מאין רצון. אז מבית מסוים, באופן סיבתי, תעשה 1, 2, 3, 4, 5, תשאל האם, למה, למה, האם, ולא יהיה לך רצון. אבל עכשיו השאלה נשאלת, מי ייתן לך את הרצון להגיד, לשאול את השאלות האלה? כי אתה לא שואל אותם בגלל הפחד החרדה עצמו. אתה לא יודע לך רצון, כאילו זה לא נגמר. למה אתה לא עושה, נכון, ולמה אתה לא עושה את זה? כי אתה מפחד. כי אם לא תפחד, אז לא תפחד. זה כמו להניח את הקשיב, אם תצליח לא לפחד, אז לא תפחד. אבל איך אני יכול להצליח לא לפחד כדי לא לפחד? אז מבית מסוים, אנחנו מדברים פה הרבה דברים הגיוניים, מהבית שני, זה הכל אקראי לגמרי. אבל אם היית חושב שהכל אקראי לגמרי, אבל אם היית אותו, טוב, אז תגיד, אוקיי, אז אם הכל אקראי לגמרי, אז מה אני רוצה בכלל? אבל אם היית חושב שהכל אקראי גמרי, הייתה שאלה. אם היית חושב שהכל אקראי גמרי, היית מפחד. כזה היית חושב שהכל יכול להיות באותו מידה, אז אין מה לפחד. זאת אומרת שאם הייתי יודע את כל השרשרת... זאת אומרת, שאני אומר לו, אוקיי, אם תעשה כרושל, תהיה לא מפחד, תעשה משהו ואז לא תפחד. ולמה הוא לא עושה את זה? כי הוא מפחד. זאת אומרת, הוא צריך לא לפחד, ואז לעשות משהו כדי לא לפחד. זאת אומרת, רק אם הוא לא יפחד, רק אז הוא יוכל לעשות את מה שהוא צריך לעשות כדי לא לפחד. עכשיו, לכן, אתה בבעיה, לכן אין לך שום דבר מה לעשות על עצמך. עכשיו, אם באמת היית חושב, אם באמת היית חושב שמה שאני אומר זה נכון, גם אז לא היית מפחד. כי אז היית אומר, טוב, הכל הקריא, אז אני לא מפחד. אם אתה חושב שהכל הקריא, אין לך אפשרות לפחד. כי אם הכל הקריא, אז כל רגע יכול להיות הכל, ואז מתכזז לך הטוב והרע, ואז אין מה לפחד. אז בעצם מה שכאילו מה ש... אתה בסוף צריך גם להיות מסוגל להסביר את זה, לא? אז מה, רגע, מה שגורם ב...